שלום וברוכים הבאים לאתר האינטרנט של הכללית. כאן תוכלו לקבל את רוב המידע והשירותים הרפואיים 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ממש כמו במרפאה אמיתית, והכל בלחיצת עכבר מהמחשב בבית. אמא, מה זה אוניין, לא ניין? אונליין חמודי, אונליין. באמצעות סיסמה שתקבלו במרפאה, תוכלו לחסוך הרבה זמן יקר ולבצע מגוון פעולות מהבית. בואו ניכנס. היי אמא, תראי, יש בו הרבה אני. כאן תוכלו לזמן ביקור לרופאי המשפחה, לרופאי הילדים וגם לרופאים מומחים. גם לדוקטור ניב? כן חמודי, גם לדוקטור ניב. תוכלו לקבל תוצאות של בדיקות מעבדה, לרכוש ביטוח נסיעות לחול, וגם לעדכן את הפרטים האישיים שלכם במערכת כדי שנוכל לאתר אתכם בקלות במידת הצורך. למשל, אם התקבלה תוצאת מעבדה המחייבת טיפול או מעקב. תודה צוציק. בנוסף, תוכלו גם להצטרף לניוזלטר של הכללית. לקבלת מידע נוסף, לחץ על אחד השירותים. יש גם ערוץ ילדים? בערוץ המשפחה תמצאו את כל מה שצריך לדעת על הריון ולידה, הורים וילדים, וכל מה שצריך כדי להיכנס לכושר. תראי אמא, גם אני בכושר. תראי אמא, גם אני בהיריון. בערוץ הנשים תמצאו את כל מה שצריך לדעת על בריאות האישה, תזונה ודיאטה, וגם בנושא מין וזוגיות. אולי נפגוש כאן את סבתא. בערוץ 65 פלוס תמצאו את כל המידע בנושא איכות חיים, בריאות ופנאי לגיל הזהב. יש גם מתנות לנכדים? אוש, נראה לי שאני קטן בשביל זה. שנות ה-20 הן השנים הכי יפות שיש. ההורמונים, האהבות. כאן תמצאו המון מידע בנושאי סקס, טיולים וסטייל, ותוכלו לקבל טיפים ותשובות ממיטב המומחים בתחום. נו, מתי נפגוש את דוקטור ניב? בערוצים הרפואיים תמצאו בית מרקחת עם כל מה שצריך לדעת על תרופות, ויטמינים, מידע על מחלת הסוכרת, בריאות העיניים, הנפש ורפואה משלימה. לי יש רק שאלה. כאן תמצאו תשובה לכל שאלה. הפורומים הרפואיים של הכללית מנוהלים על ידי הרופאים הכי טובים בארץ שישמחו לעזור ולענות לכם על כל שאלה בכל נושא. רוצים לדעת מהו המשקל הנכון עבורכם ועבור ילדיכם? מהו תאריך הלידה המשוער? כאן תמצאו מגוון מחשבונים שיעזרו לכם לתכנן פעילות גופנית, תזונה ועוד. אמא, כמה גובה אני? כאן תמצאו מדריכים עם מידע שימושי רב בנושאי תרופות, מחלות ומונחים רפואיים נוספים. כמו כן, תמצאו מדריך עזרה ראשונה המכיל מידע חשוב לשעת חירום. כשאני אהיה גדול, גם אני רוצה להיות מדריך. באמת חמודי? באמת, מדריך בצופים.